טוב, אז שלום לכולם, וכיף ממש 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 שהצטרפתם אלינו. אני אלה, נעים מאוד, אני עובדת בעיר עולם ותיירות, הזרוע הבינלאומית של עיריית תל אביב, ואני ממש ממש שמחה על הוובינר הזה. היום אנחנו נארח שני דוברים מרתקים, שמגיעים כל אחד עם ניסיון מהתחום שלו, איתן וליה, ואני תכף גם אציג אותם. ולפני זה אני קצת אספר לכם בכמה מילים עלינו. אז מי אנחנו? אנחנו עיר עולם ותיירות, אנחנו מתעסקים בשלושה תחומים מרכזיים. תחום ראשון, תיירות, תקשורת בינלאומית ופיתוח כלכלי בינלאומי, שזה בעצם המחלקה שאני נמצאת בה. תיירות, אז סתם שתדעו, למעלה מ-90% מהתיירות בתל אביב לפני הקורונה הייתה תיירות מחול. היום בעיקר גם אנחנו פונים גם לתיירות פנים. ונערכים לקראת החזרה בהדרגה של תיירות מחול, כשתחזור. תקשורת בינלאומית, שזה בעצם איתן שנמצא איתנו, מגיע מהתחום. אנחנו עובדים עם למעלה מ-500 כלי תקשורת בינלאומיים שנמצאים בתל אביב, ואנחנו אחראים על כל התקשורת בעצם, שהיא לא בעברית של העירייה. ופיתוח כלכלי, שזה אנחנו, אז זה ככה הצוות שלי. אז אני אלה, אני אחראית על כל הקשר עם האקוסיסטם בתל אביב, עם חברות סטארט-אפ. שנה אחראית על מרכז היזמות הרציף בנווה שאנן, ומאיה אחראית על תחום של דירוגים ומחקרים והקידום הבינלאומי של תל אביב, ומיכל כמובן מנהלת המחלקה שלנו. קצת על קצה המזלג מבין התחומים שאנחנו עוסקות בהם, אז זה באמת קשר עם האקוסיסטם, עם חברות סטארט-אפ שנמצאות בתל אביב, תמיכה בחברות, דרך הקשרים הבינלאומיים שיש לנו, ובעצם ניסיון לחבר בין הזדמנויות שאנחנו נחשפות אליהם, ולהביא אותן לכאן ולתמוך באקוסיסטם. יש לנו מרכזי יזמות שנמצאים בתל אביב, יש לנו את הרציף ששנה מנהלת, אבל אנחנו שותפים לסיטיזון שנמצא בעתידים, ולספרייה במגדל שלום. אנחנו אחראים על המיתוג של תל אביב, הנושא של קידום העיר בדירוגים ובמחקרים בינלאומיים, עוד מעט עתיד לצאת דירוג מעניין בנושא ערים חכמות, שאנחנו שיפרנו משמעותית המעמד שלנו, וזה בהמשך. ותל אביב, תוכנית השגרירים שלנו, ליאב מיומנס בעצם נמצא בתוכנית שלנו, שזה בעצם 31 חברות סטארט-אפ שנבחרו להיות בתוכנית. אנחנו עכשיו עובדים על הגדלה של התוכנית במחזור חדש ועושים בעצם התאמות. המטרה בעצם לתמוך בחברות, בחברות שנמצאות כאן, חברות תל אביביות, שלתת להם הזדמנויות, לחבר אותם לכנסים, למשלחות, לחשיפה בינלאומית, ובעצם לנסות להעצים ולחזק אותן. אז זה ככה על קצה המזלג מי אנחנו, ומי הדוברים שיש לנו היום. אז יש לנו את איתן, שהוא ראש תחום תקשורת בינלאומית בעיר עולם ובתיירות. אז איתן יספר גם על התפקיד הנוכחי ועל הניסיון שלו שיש לו היום בתפקיד, אבל גם על התפקיד הקודם שלו בתור כתב כלכלי בג'רוזלם פוסט, וליאב, שהוא מנכ"ל ומייסד יומנס, חברת סטארט-אפ שיושבת בתל אביב, שעוסקת בפרסום דיגיטלי ובמשפיעני רשת, והוא קצת יספר לנו על העולם החדש של פרסום. אז אני שמחה להזמין את איתן. בעצם מה שנעשה, אנחנו קודם כל נשמע את איתן, הוא יספר לנו מהניסיון שלו, אחר כך נעבור לליאב, ובהמשך נפתח את זה באמת לשאלות שאתם שאלתם בהרשמה ולשאלות פתוחות מהקהל שתוכלו גם לכתוב בצ'אט. אז תודה רבה, ואני מעבירה את הבמה לאיתן. אוקיי, תודה אלה. אז אני איתן הלון, אני היום עובד כמנהל תקשורת בינלאומית בעיר עולם לתיירות בעיריית תל אביב. עד לפני חצי שנה פחות או יותר הייתי הכתב הכלכלי בעיתון הג'רוזלם פוסט. כולם חושבים על או כולם מכירים את החלק יותר מעצבן של הג'רוזלם פוסט היום, שזה לימודי האנגלית, אבל הצד של העיתון עדיין מאוד מאוד חזק, גם בין דוברי אנגלית בארץ, וגם יש הרבה קוראים בארצות הברית, בבריטניה, לא רק יהודים, אבל כל מי שמתעניין במה שקורה בארץ, ג'רוזלם פוסט הוא אחד המקומות הראשונים באנגלית שמגיעים אליו. אז זה קצת עליי. ושנתיים אני למעשה סיכרתי את העולם הסטארט-אפים, היזמות החדשנות הישראלית,
והרבה מזה קורה בתל אביב, לא רק, ואני רוצה בעצם לדבר איתכם קצת על העולם של העיתונות המסורתית, ליאב ידבר יותר על השוק הפרסומי החדש, אבל העולם של העיתונות המסורתית עדיין מאוד מאוד חזקה בכל העולם, גם אם יש עכשיו טשטוש בין המודפס והדיגיטלי, עדיין זה מקום של המון קוראים, במיוחד בארץ, איפה שנראה לי בקושי יש בית שלא מקבל או קורא את העיתון ביום שישי, אבל בהחלט זה חזק בכל העולם. ומה שרציתי בעצם לדבר עליו היום, זה שנכון, יש חברות עם מערכת תקשורת גדולה, יש גם חברות שלוקחות את השירותים של חברות יח"צ כדי לקדם את עצמן בתקשורת המקומית וגם בתקשורת הבינלאומית. אבל חשוב לי להדגיש שזה יכול לעזור, אבל גם אפשר לזכור סיקור ולעודד סיקור בתקשורת המקומית ובינלאומית בלי חברת יח"צ, בלי עכשיו צוות תקשורת שלם. אני אומר זה כי אני יודע, כי כתב כלכלי דווקא אני אהבתי לבחור ולספר את הסיפורים של סטארט-אפים שהגיעו אליי ללא חברת יח"צ, ללא צוות תקשורתי משמעותי. אז אני אספר קצת על איך זה עובד, איך זה עבד, ומה שכנע אותי למעשה לכתוב על החברות האלה. גם חלק היו מאוד early stage, חלק היו קצת יותר גדולות. אבל אז למעשה הכל מתחיל עם כוס קפה. יש הרבה עיתונים שם בארץ, גם באנגלית, גם בעברית. אני אתמקד רק במה שיש בתקשורת הבינלאומית המקומית, כלומר עיתונים באנגלית שיושבים פה בארץ. והכל התחיל עם כוסות קפה, שחברות, יזמים, מייסדים, היו פונים עליי, אומרים, טוב, יש לנו סיפור, אין לנו עכשיו חברת יח"צ, אבל חשוב לנו שנספר את הסיפור הזה, אנחנו נשמח להזמין אותך לכוס קפה, ובדרך כלל זה השלב הראשון לקבל את הסיקור שהם רוצים. זה לא אומר, הכי חשוב זה החלק הזה של הנטוורקינג, של המינגלינג, שאולי, אני רוצה לספר את הסיפור של הסטארט-אפ שלי, אולי עכשיו זה לא בדיוק הזמן הנכון, אבל לפחות תכיר אותנו, וכשיש לנו חדשות, יש לנו משהו רציני שאנחנו רוצים לשתף עם העולם, לספר לעולם, אז כבר אתה מכיר אותנו, ואתה יכול לספר את זה בעיתון, וזה באמת עובד ככה. אז הדגש הראשון שלי, מי שרוצה, שהוא יופיע בעיתון או במגזין דיגיטלי, הכי חשוב זה לשבת עם הכתבים, להכיר את הכתבים, לא להמתין ולחכות עד שיש לך חדשות שאתה רוצה לשתף, אלא כבר להכיר אותם היום, מחר, ולבנות את היסודות של הקשר הזה, כדי שכן, כשיהיו חדשות חשובות, אז יהיה לך כבר את הקשר הזה עם הכתב או עם העיתון, ואפשר לשתף את זה בזמן נכון. אלא את רוצה להראות את את הכתבים? אוקיי, בסדר. אז אני אראה לכם שתי כתבות שנזכרתי בהן, שכתבתי זה הכל התחיל עם כוס קפה עם המייסד או עם היזם. ושוב, עם כל כתבה כזאת, הגיעו אליי, אמרו, אנחנו רוצים לספר את הסיפור שלנו, אני אמרתי להם, אולי זה לא הזמן הנכון עכשיו, זה לא צריך, יש כי, אין, הם היו עדיין ב-early stage, אבל שזה טוב שאנחנו הכרנו ושיהיה משהו יותר רציני, אז אפשר לספר את זה. אז הכל קשור לבניית קשרים. ורק באמת, אני ככתב, אם אני הולך לכתוב סיפור על סטארט-אפ אחד, אז יש למעשה one shot. אני לא הולך לכתוב על הסטארט-אפ הזה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם.
אז עדיף לחכות למה מה שנראה מאוד חשוב, לספר לעולם. ומה שהייתי אומר זה שהיה את ההתחלה לפני שנה בדיוק, התחלה של קורונה. הרבה חברות והרבה סטארט-אפים פנו אליי להגיד, יש לנו טכנולוגיה, אנחנו בטוחים שהיא מתאימה. אוקיי, אתם תראו עכשיו, אוקיי, אז שתי כתבות, שתי חברות סטארט-אפ, פורם אנליטיקס, שפועלת בתחום המוקשים, וארטיפישל אינטליג'נס, וסטארט-אפ השני, שאיר דוקטורס, שזה קשור לביטוח, ביטוח רפואי וטיפולים בחול. שתי חברות, ללא חברות יחד, פשוט פנו אליי עם סיפורים מספיק מעניינים שאפשר לסקר אותם בלי כל המערכת מסביב. וכמו שאמרתי, דווקא בחרתי בהן, כי אני חושב שמגיע להן סיקור, עושות עבודה מצוינת. אז זו דוגמה של התוצאות. אז לא צריך חברת יחד, תמיד. אבל כמו שאמרתי, התחלתי להגיד, בתקופה של הקורונה, כמעט כל חברה שפנתה אליי, לפחות בהתחלה, אמרה, יש לנו את הפתרון, או יש לנו פתרון אחד, ואנחנו יכולים לעשות את זה בקשר לקורונה, ואת זה בקשר לקורונה, ולעזור לאנשים וזה. חלקם, זה נכון. היו להם פתרונות שכן מתאימים להילחם בנגיף או בעיות חברתיות קשורות לנגיף, אבל לא כולן, ואני ממליץ שתתמקדו באמת במה שהסיפור שלכם, ולא לנסות לקשר את זה למשהו שלא באמת רלוונטי, כי כמו שאמרתי, יש לך באמת one shot, ו... בסדר, אולי אין את הפתרון לקורונה, אבל זה לא אומר שאי אפשר לזכות לפרסום בעיתון. אז תפנו על הכתב עם הסיפור האמיתי, עם הסיפור הרציני, עם כוס קפה, ואני מבטיח שזה הכי חזק, זאת הדרך הכי טובה ויעילה כדי לעודד סיקור. ונקודה נוספת, למה נגיד אני, טוב, אני מגיע מהרקע של הג'רוזלם פוסט, שזה עיתון עם כמה מיליוני קוראים כל חודש, עיתון עם היסטוריה מוכרת, שם מוכר גם בארץ וגם בעולם, אבל זה לא עכשיו רויטרס, זה לא AP, זה לא AFP, אבל יתרון של ללכת למקום כמו Jerusalem Post או Times of Israel, או אפילו יש מגזינים או אתרים יותר צנועים, היתרון של זה שזה באנגלית, זה אומר שכשמנסים לגייס כספים, ובדרך כלל זאת הסיבה שהיו באים אליי, שיש פרסום באנגלית ולא הכל בעברית, ואולי זה שווה יותר אפילו להיות בג'רוזלם פוסט באנגלית, מאשר להיות בעיתון יותר גדול בעברית. אז אני כן ממליץ להתמקד בעיתונים הצנועים יותר, אבל באנגלית, שיש להם פוטנציאל בינלאומי, יותר חזק. ומה עוד? נראה לי אני אשאיר את השאר לשאלות, וגם ליאב ידבר על העולם הדיגיטלי יותר ממני, אבל לפחות מה שפרסום עושה, גם אם זה בעיתון מסורתי, זה נותן לך אפשרות לשתף את זה בעולם הדיגיטלי, בטוויטר שלך או בטוויטר שלכם או בפייסבוק שלכם, אתם לא צריכים להגיד שזה רק, לא אנחנו אומרים שזה טוב, גם הסיפור שלנו נזכה או זכה לפרסום בעיתון רציני, ואפשר לשתף את זה באנגלית, וכולם מבינים את זה גם בארץ, גם בחול, ושוב, הכל תמיד מתחיל עם כוס קפה וכתב, ואני לא מניח, אני לא חושב שיש כתב היום שיסרב לכוס קפה במיוחד עכשיו שהבתי קפה נפתחים מחדש. אז זה מה שאני ממליץ לעשות, כמה שאפשר מהר. מעולה, תודה רבה לאיתן, ואנחנו נעבור עכשיו לליאב. אז... תודה איתן. כיף. איזה כיף להיות פה, תודה רבה על ההזמנה. אז ככה, אני
אליאב חן, מנכ"ל ושותף מייסד בחברת יומנס, ואני אנסה להיות מאוד אפקטיבי כי אין לנו הרבה זמן, ובחרתי ככה לרכז כמה נושאים מרכזיים שנדבר עליהם, שהם באמת מאוד מעניינים לעולמות הסטארט-אפ, שיווק דיגיטלי, פרסום בעולם החדש. בהמשך למה שאיתן התחיל לספר, כולנו פה, כל החבר'ה שבשיחה באמת רוצים להבין איך להגיע לקהל ולהישמע, ומה בעצם הדגשים החשובים. וכשאלה, שלחתי את השאלות המרכזיות ומה אנחנו רוצים לדבר, אני יכול לדבר על זה יומיים וחצי ועדיין לא יהיה מספיק זמן. אז מה שעשיתי זה בחרתי כמה נקודות מאוד מרכזיות, ולהביא אותן לנקודת מבט של בעצם יזם כחברת סטארט-אפ, ועליהם אני ארוץ, ואז יהיה כמובן שאלות. נתחיל במי אנחנו, אז אני ליאב, אני בן 27, אני גר בתל אביב. הקמתי את יומנס עם ארבעה שותפים מהצבא, שירתנו ביחד ב-8200, אני הייתי קצין, מפתח תוכנה, אני בא מרקע של פיתוח תוכנה, והקמנו את החברה ב-2017. יומנס היא בעצם פלטפורמה לשיווק דרך משפיעני רשת, אז אם כבר התחלנו לדבר על עולם הפרסום והשיווק החדש, אז מאוד מאוד מדבר אליי, ולכן גם רציתי לקחת חלק בוובינר שאלה שסיפרת לי עליו, כי זה בדיוק הליבה של החברה שלנו, זה בעצם הדבר שאנחנו רצינו לתת בו ערך, ובאמת היום אנחנו עובדים ב8 מדינות עם מעל 200 מפרסמים, שהם מותגים גדולים ומשרדי פרסום, כמו קימברלי קלארק, יוניליבר, זארה, אדידס, נייקי, מקן, משרדי פרסום, מידיאקום וכולי, וחברה שמונה עם 40 עובדים, והדגש שלה הוא באמת עולם הפרסום החדש. אז הדברים שאני בחרתי להתבסס ולהתייחס אליהם זה קודם כל האתגרים. אז כשמסתכלים על העולם הדיגיטלי, על עולם הפרסום הדיגיטלי, יש כמה אתגרים מאוד מאוד משמעותיים. בחרתי לקחת שלושה. הראשון זה בעצם ההתנהגות הצרכנית החדשה. אז היום, להבדיל מ-10 או 15 שנה אחורה, הצרכנים מתנהגים אחרת. הדרך שבה מישהו הולך לקנות מוצר היא לא אותה דרך, וזה הנקודה הראשונה שאני אתייחס אליה. הדבר השני הוא בעצם אפיון הקהל שלנו. אז אם זה חברת סטארט-אפ או אם זה חנות שמוכרת אונליין, לכל חברה ולכל בעל עסק צריך להיות בראש ובראשונה גם יכולת לאפיין את קהל המטרה שלו, את קהל היעד שלו. בעצם איך הוא נראה, מי זה הקהל הזה, מה הוא קונה, ממש ברמה של לאפיין דמוגרפיה ולאפיין תחומי עניין ופרטי פרטים ככל שאפשר. הנקודה השלישית, אחרי שכבר הבנו איך הצרכן שלי קונה, אחרי שאפיינו אותו, איך אני מטרגט אותו, איך אני מגיע אליו ואיך בעצם אני נוגע בו וגורם לו להיות מושפע מהמסרים שלי כדי שזה באמת יקרה. ופה בא לידי ביטוי גם החיבור שלנו כ-humans. בעצם משפיעני רשת זה תחום שתמיד אנשים אוהבים לדבר ולהזכיר אותו, אבל לאו דווקא מבינים את הערך המהותי שלו בעולם הפרסום החדש. אז בקצרה, משפיענים תמיד היו בעולם, זה לא משהו חדש, גם בשנות ה-30, השנות ה-40, לאקי סטרייק, מותג סיגריות ענק, השתמש בדוקטורים ופרסם על שלטי חוצות, שזה דוקטור אומר שסיגריות עושות לך טוב לריאות. לא באמת עושות טוב לריאות, אבל בגלל שדוקטור הוא משפיען בתחומו, אז הצרכן היה מושפע מהמסר הזה, וזה באמת עבד ועודד למחירות, וגרם לציבור שלם של צרכנים להאמין למסר מסוים. בשנת 2010 עד היום, עליית סושיאל המדיה זה דבר שאי אפשר להתעלם ממנו. הצרכנים משקיעים הרבה זמן, ובעצם צורכים תוכן ברשת החברתית, וכבר פחות בפלטפורמות ובמדיות הישנות יותר. עם העלייה הזאת, נקרא, עלה תחום שנקרא משפיעני רשת, בעצם היכולת של אינדיבידואל, של בן אדם, להגיע לציבור העוקבים שלו, לציבור, לקהל שלו, באופן ישיר ולהעביר להם מסרים. יש הרבה דוגמאות, אם נדבר על סלבריטיז בארצות הברית, אז ג'ייזי וריאנה שפתחו כל אחד, למשל, מותגים בעולמות הפשן, והצליחו לייצר בשנה עסקים שמגלגלים מאות מיליוני דולרים, דוקטור דרי שמוכר אוזניות ואפל רכשו את החברה, הרבה הרבה כוח דרך המדיה החברתית בקשר הישיר הזה בין הידוען, בין המשפיען לבין הקהל שלו.
הרבה מותגים ראו את זה, הרבה בעלי עסקים ראו את זה ורצו לעשות את זה גם. ואז התחילו לשפוך הרבה כסף על ידוענים, על משפיעני רשת, כדי להשתמש בשיטה הזאת. אבל לא הבינו באמת איך לעשות את זה נכון, ובעצם שילמו הרבה הרבה כספים לאנשים שהם יום אחד פרסמו מותג, למשל קוקה קולה, ויום למחרת פרסמו מותג פפסי, וזה דבר שגרם ברשת החברתית, ובעולם הפרסום הדיגיטלי, לדבר שאני קורא לו אינפלואנסר פתיג. בעצם הפחד והסלידה, חוסר אמון, בין משפיענים לצרכן, לצרכן, לקהל העוקבים שלהם. פה בדיוק Humans נכנסת לתמונה. מה שאנחנו פיתחנו זה יכולת דרך בינה מלאכותית לזהות ולבנות פרופילים לכל היוזרים ברשת החברתית, ובעצם על פי התוכן שהם מעלים ועל פי הטקסטים שלהם, דרך אלגוריתמיקה שאנחנו פיתחנו בחברה, לדעת האם היוזר הזה הוא גבר או אישה, האם הוא מתעניין באופנה, האם אפשר לפרסם לו מוצרי אופנה או מוצרי טיפוח ביוטי, והוא באמת יקנה. וזה מה שהפלטפורמה שלנו עושה, מחברת בין המותגים לבין האינפלואנסרס, המשפיענים הכי רלוונטיים, שישפיעו על קהל היד שלהם בצורה המיטבית. למה זה מעניין בשיטת הפרסום החדשה עם כל מה שהסברתי בהתחלה? כי משפיעני רשת הם לא רק מדיה, זאת אומרת, הם לא רק מעבירים את המסר, הם גם יוצרים את התוכן. ופה יש נקודה מאוד מאוד חשובה ומעניינת, כי בעולם שלנו שדיברתי עם הצרכן החדש ועם התרגותים לצרכן הזה ועם האפיון של הצרכן הזה, נושא מאוד חשוב ומרכזי הוא התוכן עצמו שהצרכן שלכם יקבל. ולפני שאני אצלול לתוכן, יש לי שקף שאני אשמח להראות, אז אני שנייה אשתף מסך. רגע. יפה. רואים את המסך שלי? את השקף? כן. מעולה. אז בקצרה רגע על עולם הפרסום הדיגיטלי החדש, כל מי שלמד שיווק ומכיר טיפה את עולם הצרכנות והתנהגות צרכנית, תסתכלו בבקשה על הריבועים הקטנים. זה בעצם מתאר את מה שהיה עד עידן הסושיאל מדיה והעידן החדש, כמו שאנחנו קוראים לו. בעצם השלב הראשון כשבן אדם נוסע, בואו ניקח לדוגמה, נוסע בכביש, בכביש מהיר באיילון, ואני רואה שלט חוצות, אני הצרכן, ונחשפתי עכשיו למותג חדש או למוצר חדש, בסדר? הסבתי את תשומת ליבו של הצרכן למותג שלי. זה השלב הראשון בהתנהגות הצרכנית לאיזושהי חשיפה למותג חדש, ועכשיו הוא שוכב אצלי בתודעה. אחר כך יש דבר שנקרא First Moment of Truth. אז First Moment of Truth, בעולם הישן היה תמיד כשמגיעים לחנות, צורך העניין נחשפתי למותג או מוצר בתחום הטיפוח, ואחר כך הגעתי לאיזושהי חנות, אולי סופר פארם, וראיתי את המוצר הזה על המדף. אז זה היה First Moment of Truth שלי, שאני בעצם מסתכל, אני מתרשם מהאריזה שלו, אני מתרשם ממה שכתוב עליו, מאיך שהוא מרגיש לי, ואחר כך ה-Second Moment of Truth, זה בעצם הרגע שלקחתי אותו הביתה וניסיתי אותו. ופה זה היה נגמר. בסדר? הייתי מנסה את המוצר, ואם הייתי אוהב אותו, אז הייתי אוהב אותו, ואם לא הייתי אוהב אותו, אז לא הייתי אוהב אותו. אבל זו הייתה השרשרת של הצרכן. מהשלט חוצות, עד לחנות, עד לניסוי של המוצר הזה בבית. מה שהשתנה בעידן שלנו, בעידן החדש, זה שני הנקודות האלה שהוספנו כאן. אז עכשיו יש דבר שאני מאוד אנחנו קוראים לו The Ultimate Moment of Truth. אז אחרי שניסיתי את המוצר בבית, אני כבר לא שוכח אותו, נכון? אני כבר לא משאיר אותו בצד, או זה לא נגמר פה, אלא אני כותב תיעוד כלשהו, אני יכול לפרסם את זה בקבוצת פייסבוק, אני יכול להעלות תוכן באינסטגרם שבו אני ממליץ או לא ממליץ על המוצר, אני יכול לעשות עוד הרבה דברים כצרכן. מה שמעניין זה שה-Ultimate Moment of Truth של הצרכן, שהוא אני במקרה הזה, הוא ה-Zero Moment of Truth של הצרכן הבא. כי מה שהשתנה בעולם החדש זה שמשלט החוצות ועד לחנות, נוסף שלב, Zero Moment of Truth. בשלב הזה פותחים גוגל, פותחים פייסבוק, הצרכנים מסתכלים על ביקורות, רוצים לראות תוכן, רוצים לראות מה אנשים אחרים המליצו, ופה בדיוק בא לידי ביטוי הכוח של המותג או הבעל העסק או חברת הסטארט-אפ בפרסום אונליין שלה, בפרסום הדיגיטלי שלה, וזה באמת לוקח אותי לנקודות הבאות, שהן באמת להבין את הצרכן שלכם, איך הוא מתנהג וקונה, לאפיין אותו, ואז לטרגט אותו.
למה זה חשוב? בדיוק בגלל הנקודה הזאת שהראיתי עכשיו, zero moment of truth. הצרכן הבא שיבוא לקנות, קודם כל יבדוק על המוצר ועל המותג שלכם, יקרא עליו בפייסבוק ובגוגל, ואתם רוצים להיות שם, ואתם רוצים להיות שם עם ביקורות מאוד טובות וחיוביות. זה בעצם המטרה. עכשיו, יש לי קצת זמן אלא, עוד איזה שתי דקות, שתיים, שלוש? כן, קיבלת. יאללה. אז כדי לסמלץ את הבאזוורד שאמרתי, שהם בעצם אפיון ההתנהגות הצרכנית, בסדר? הבנה של הקהל ואז תרגות שלו, אז חשבתי כזה על מטאפורה די פשוטה. נשתמש בעולם הישן כדי להבין את העולם החדש. אז מה זה בעצם התנהגות צרכנית חדשה? הסברנו, ואז בואו ניקח את דוגמה קניון, בסדר? קניון פשוט, שבו אנשים מגיעים לקנות מוצרים, ואתם בעל חנות בקניון, ואתם רוצים עכשיו לפרסם ולשווק את החנות שלכם ואת המוצר שלכם לקהל שנכנס. לצורך העניין, לקחנו פליירים ועמדנו בקניון והתחלנו לחלק. נניח שהמוצר שלנו הוא מוצר למשפחות או לילדים, ולצורך העניין הורים וילדים. כשאני אומר לאפיין את הקהל שלנו, אני מתכוון כמו ממש שמחלקים פלייר, מחלקים לבחור צעיר, מחלקים לאישה צעירה, מחלקים למשפחה. הבחור והאישה לא יגיעו לחנות עם הפלייר, המשפחה תגיע לחנות שלכם עם הפלייר. מה למדנו מאותו אקט? שלצורך העניין משפחה זה הקהל שאני רוצה לטרגט. כמובן שזה עובד עם ניטור ודאטה הרבה יותר גדול משלושה מקרים, אבל הבנתם את הנקודה. אז כמו שאני יודע להגיד, את הפליירים שלי אני אשקיע רק במשפחות שעוברות בקניון, אותו דבר צריך לקרות באונליין. צרכן שראה את הפרסומת שלי ולא הגיע לאתר, או הגיע לאתר ולא רכש, צריך לקבל יחס שונה מצרכן שראה, הגיע, רכש, והוא בעצם הלקוח האידיאלי שאותו אני מאפיין כבעל המוצר. הדבר הזה שעכשיו תיארתי הוא נקרא אופטימיזציה דיגיטלית. הרבה שאלו אותנו לפני הוובינר איך לעשות טראפיק לדף הבית שלי, או איך לעשות טראפיק לחנות האי-קומרס שלי. אז הדבר הראשון שצריך להבין זה שזו שאלת מיליון הדולר. זאת אומרת, אין תשובה שהיא נוסחת פלא שאומרת ככה תביאו טראפיק לדף שלכם. יש הרבה פתרונות היום להביא טראפיק, אבל אתם חייבים, כמפרסמים, שיהיה לכם מנגנונים של אופטימיזציה ושל ניטור. כי בדיוק כמו בדוגמה של הקניון, לא יעזור אם נביא הרבה בחורים צעירים ובחורות צעירות לחנות של משפחה. אנחנו רוצים להביא את הקהל שלנו לחנות שלנו. אז השלב הראשון שצריך להבין זה אפיון הקהל ואופטימיזציה של הטראפיק. אחר כך לצורך העניין, נקודה נוספת שהיא האחרונה שלי לדוגמה הזאת של הקניון, אבל רלוונטית מאוד, זה הנגשה והתאמה. היום יש buzzword שנקרא mobile first. מה שזה בא להגיד בעולם הדיגיטל והאונליין, זה שהצרכנים היום הם קודם כל קונים, בוחנים אתכם, מסתכלים עליכם במובייל. אם נחזור לשקף שלי שמקודם, אז zero moment of truth, נכנסתי לפייסבוק, לגוגל, לאינסטגרם, לקבל ביקורת. לרוב, כך על פי המחקרים, וכך זה הדאטה בעצם בעולם, מסתכלים על זה במובייל. וכדי להיות מותאם למובייל, אני צריך שדף הנחיתה שלי, כחברת סטארט-אפ או בעל עסק, יהיה מותאם למובייל. אני צריך שהחנות שלי, באי-קומרס, תהיה מותאמת למובייל. נקרא מובייל ריספונסיב, וההקבלה לקניון זה, אם לצורך העניין, אני בחנות, בקומה שנייה שלישית, כשאין מדרגות נאות או כשאין מעלית, והצרכן שלי לא יכול להגיע. או שהחנות שלי לא מותאמת למעבר עם עגלה, למרות שזה חנות למשפחות. ככה אתם צריכים בעצם לראות את ההבדל בין העולם הישן לחדש, וזוהי הנקודה השלישית, שמובייל רספונסיב, שהיה חשוב לי מאוד לדבר עליה. זה כמה דברים שאני הכנתי על ההבדל בין העולם החדש לישן ודגשים, ואם אפשר, אם רוצים אפשר לקפוץ לשאלות עכשיו אלה, אז מה שתחליטי. כן, מעולה, אנחנו עכשיו נתחיל בשאלות. אז גם אספנו שאלות מכם שבהרשמה רשמתם, וגם אתם מוזמנים לרשום בצ'אט, ואנחנו נשמח לענות. אז אולי השאלה הראשונה שככה נשאלה מהקהל זה מה המינימום הנדרש מבחינת PR? אז איתן, אוליאב, מי שרוצה מוזמן לענות.
אז אני אתחיל. מבחינתי לכתבה ולפנות לכתב, הרף הוא די בסיסי, הוא די נמוך. חשוב שהמוצר יהיה מוכן, או שיהיו מספר לקוחות, כדי שגם לציין את זה בתוך הכתבה, כי כמובן כל לקוח שמציינים בכתבה, כל עוד שאפשר לציין לקוח. יש כמובן חברות שמעדיפות לא לחשוף את הלקוחות, וזה בסדר. אבל אני זוכר שפנו אליי חברות שאמרו, יש לנו סיפור מצוין, סיפור מגניב, אנחנו עושים את זה וזה וזה בארץ, אנחנו רוצים, אנחנו חושבים שזה שווה סיפור. וזה יכול להיות שזה נכון. אבל אז, לחברה הזאת, האמת שאני חושב על אחד שהיא עכשיו חברה מאוד גדולה, גם בארץ וגם בחו"ל, לא היה לה בכלל דף נחיתה באנגלית. אז אם רוצים כתבה בעיתון באנגלית, שזה סוג של קריאה לפעולה, גם אם זה כבר, ליאב דיבר על העולם החדש ועולם הישן, גם מי שקורא את הכתבה על החברה הזאת בעיתון המודפס ביום שישי, וגם מי שקורא את הכתבה הזאת באתר, הדבר הראשון שכנראה הוא יעשה זה לחפש את החברה הזאת בגוגל ולהגיע לאתר שלו. אז אם אין דף נחיתה באנגלית, אז הייתי אומר שזה מוקדם מדי. או אם המטרה זה לגרום לאנשים להוריד את האפליקציה של החברה, אבל אי אפשר להוריד את האפליקציה הזאת באנגלית, אז שוב זה כנראה מוקדם מדי, כי הקוראים לא יחזרו עוד פעם אחרי זה לחפש, לא יודע, בעוד חצי שנה, לראות אם אפשר עכשיו להוריד את האפליקציה, או אפשר עכשיו לקרוא יותר על החברה הזאת. אז אם רוצים סיקור באנגלית שפונה לקהל הבינלאומי, הכל צריך להיות מותאם לקהל הבינלאומי. זה הכי חשוב בעיניי. ואני אוסיף לזה שיש גם חברות שיש להם חומרים באנגלית, אבל אפשר לראות שהאנגלית הזאת לא כתובה על ידי דובר שפתם, ושוב, זה חשוב שהכל יהיה מקצועי ומתאים לקהל הבינלאומי לפני שמתקדמים לכיוון של סיקור באנגלית. אני רוצה להוסיף מנקודת מבט של הסטארט-אפ, בעצם של פאונדר, אז PR זה, הוא כלי מאוד מאוד קריטי, ויש לו הרבה משקל, בסדר? במסרים שהחברה מוציאה, וזו הדרך שלה לתקשר את הבידול שלה, מה שאנחנו קוראים לו USP. לכל סטארט-אפ יש בסוף איזשהו בידול מרכזי, איזשהו USP, זה המסר הקטן שממנו הולכים לדק, למצגת משקיעים, ממנו הולכים למצגת מחירות, וממנו הולכים גם החוצה, למסרים דרך למשל PR או אסטרטגיית שיווק וכולי. האטום הכי קטן זה ה-USP של החברה. וכמנכ"ל חברת סטארט-אפ, הדבר שהכי חשוב לי לפחות, זה שכל ידיעה שיוצאת, תהיה קשורה לבידול שלנו ולמסר הבלעדי של יומנס והייחודי של יומנס. כיוון שבחוץ יש הרבה רעש. PR, איתן כמובן ציין ומכיר, זה עולם מאוד מאוד גדול. אתה יכול להיחשף לקהל דרך פורבס או דרך גיק טיים או דרך כלכליסט או דרך הרבה פלטפורמות אחרות ופאבלישרים אחרים. בסופו של דבר אתה רוצה שהמסר שהוצאת החוצה, מ-day one שהתחלת לעשות PR, יהיה מסר אחיד, כמו המסר שאתה מדבר עם העובדים בישיבות הפנימיות, כמו המסר שהעובדים של החברה אומרים בבית לחברים שלהם, וכמו המסר שאתה פונה למשקיעים. אחרת, אפשר מאוד להיקלע מאוד מהר לתוך הרעש הכללי כזה שיש בין חברות סטארט-אפ ואסטרטגיות שיווקיות של חברות, ופספסתם את הבידול, ובעצם ככה לא מצליחים. אז הפרספקטיבה שלי בעולמות הסטארט-אפ זה להביא את הניצחונות של החברה, של הסטארט-אפ. כל הזמן יש ניצחונות וצריך כיזם לדעת להסתכל על הצדדים האלה, ואותם לתקשר אחרי זה, כמו שאיתן סיפר, גם לכתבים,
ודרך מפגשים וקוס קפה שמאוד התחברתי לשיטה, כי זה באמת ככה עובד. במקרה שלי יש גם חברה שעוזרת לנו ב-PR, אז הם יודעים להביא את הרעיונות ויודעים להביא את הקשרים. ולצורך העניין, ניתן דוגמה, אז השקנו בחודש שעבר פיצ'ר ב-Humans, שהוא נקרא Humans Pixel, שמאפשר ללקוחות החברה, שזה המותגים הגדולים, לשים פיקסל בתוך דף המחירות שלהם, בחנות האי-קומרס שלהם. ואז למדוד ממש מחירות של משפיענים ברמת הכסף. כל אינפלואנסר, כל משפיען ברשת, כמה כסף הוא הכניס חזרה למותג. זה פיצ'ר מהפכני, כיוון שעד היום הם לא יכלו למדוד את זה ברמה כזו, אלא אם כן היו נותנים איזשהו קוד קופון, והיום הם יכולים להעלות קמפיין ולהגיד אחרי שבוע, שבועיים, לא משנה מתי, ברגע שקהל חזר לאתר מחירות, ממש האם הוא רכש את המוצר והאם זה הגיע מקמפיין משפיענים. זו בשורה חדשנית, אבל אף אחד לא ידע אותה. זאת אומרת, זה שאנחנו במשרד שמחנו והלקוח שמח, זה לא מספיק. ואז המוטו שלי בחברה זה, בוא לא נשמח רק במשרד, בוא גם נספר את הניצחונות האלה החוצה. ואז מפה יודעים להוציא איזשהו פיס מעניין, איזושהי כתבה מעניינת, שהיא גם חדשנית וגם מספרת על הבידול של החברה. אז הניצחונות הקטנים האלה זה מה שצריך וכדאי מאוד ליחצן, וכמובן לקשור אותם לבידול של החברה. מעולה, תודה. אתם רוצים אולי לשתף איזשהו סיפור הצלחה שהיה לכם, שככה אפשר מתוכו ללמוד על טיפים ומה צריך לעשות? אני אשמח. היה לנו קמפיין על הפלטפורמה יחסית לא מזמן, באפריקה. אנחנו ציינתי עובדים ב8 מדינות. אחת המדינות הראשונות שפעלנו בה הייתה דרום אפריקה, והיום אנחנו כבר בכמה מדינות ביבשת. והלקוח הגדול שהצלחנו להשיג בהתחלה בדרום אפריקה היה זרה. עוד היינו ממש חברה בתחילת הדרך בשוק הגלובלי, והגיעה זרה, שהיא חברה גדולה, בינלאומית, ועשתה בעצם השקה של אתר המחירות שלה באפריקה. אתר האי-קומרס. הם ביקשו מאיתנו לעשות קמפיין, הם נתנו לנו תקציב מסוים ואמרו, תביאו לנו משפיענים גדולים, 8-10 משפיענים גדולים. Humans, בפילוסופיה שלנו, אנחנו מוכווני דאטה ומוכווני אלגוריתמיקה, והפילוסופיה אומרת לא לעבוד עם המשפיענים הגדולים, ה-obvious, שבעצם כבר די שחוקים, אלא לפזר את התקציב של הלקוחות בין הרבה הרבה מיקרו ונאנו משפיענים קטנים, ויש לזה המון המון סיבות. אבל בעיקר כי ה-ROI הוא Return on Investment הוא גבוה יותר. אז מה שעשינו זה במקום 10 משפיענים גדולים, הבאנו 600 מיקרו משפיענים. בסדר? 600 משפיענים קטנים בין 10,000 ל-50,000 עוקבים בדרום אפריקה, שהעלו כל אחד פוסט וסטורי באינסטגרם על ההשקה של חנות האי-קומרס של זרה. אז זה היה עבודה שביצענו דרך המערכת שלנו כמובן, הלקוח ביצע בדרום אפריקה, התוצאה הייתה שהאתר של המחירות בשבוע הראשון קרס, הם לא יכלו לספק את הסחורה לכל הצרכנים שהגיעו, ומרוב שזה היה כל כך מטורף, זה הגיע לבד לבי-בי-סי, זה הגיע לחדשות בטלוויזיה המקומית, זה הגיע לכתבות שעשו על זה אחרי זה עורכים מקומיים, אנחנו אפילו לא ביקשנו שיעשו על זה PR, אז זה הגיע, כי זה הגיע ממש מלמטה, מהרשת החברתית, צמח אל הכתבים. אז זה סיפור קלאסי של הצלחה, גם באותו שבוע הגענו למקום ראשון טרנדינג בטוויטר, אפילו עקבנו את דונלד טראמפ באותו זמן. אז ששואלים על סיפור הצלחה מבחינתי ברמת PR, זה דוגמה קלאסית, כי הוא גם הקור של החברה, בעצם הפעילות שלנו של עבודה עם מיקרו ונאנו משפיעני רשת, גרם להצלחה כל כך גדולה למותג גדול, וזה גרם לכתבים להתעניין ולהגיד מה קורה פה, מה הולך ברשת החברתית, אני רוצה לשמוע על זה עוד, ואז באמת עשו על זה הרבה הרבה כתבות. אז אני אשתף ש... טוב, סיפורי הצלחה בשבילי זה... הייתי מודד את זה קצת אחרת, כי הייתי בצד השני, הייתי בצד של הכתב, ועכשיו כמנהל תקשורת בעיר שלמה, שכמובן העיר, זה יותר קל לשווק עיר, מאשר מוצר או חברה מסוימת, אבל הייתי כן מגדיר כהצלחה, זה כל פעם שהייתי כותב על חברה, במיוחד חברות שחברות קטנות, בלי חברות יחץ, או עם, ואז שבוע לאחר מכן, שבוע לאחר הפרסום, אז חוזרים עליי ואומרים,
כן, האמת שזה הכתבה מאוד השפיעה, והיו הרבה פניות מכל העולם, וזה באמת היה מאוד משמעותי. אבל כמובן גם האינטרנט לא שוכח, ואם אני מפרסם משהו היום, אז גם בעוד שנה ובעוד שנתיים מישהו מחפש את השם של החברה או משהו קשור לחברה, אז שוב, הכתבה הזאת תקפוץ בגוגל או בגוגל ניוז, אז זה לא רק חד פעמי. אבל מה ששכחתי לציין קודם, שפונים לכתבים, או פונים לכל גוף, לדעתי, הייתי מקבל, נגיד, כל יום 30-35 פניות מחברות שמבקשות או חושבות שצריך לסקר את מה שהחברות האלה עושות. ובהרבה מהמקרים האלה, אני בטוח שטכנולוגיה היא מצוינת והסיפור הוא מצוין, אבל צריך, כתב יכול להכיר רק מספר תחומים לעומק, הרבה פעמים קיבלתי פניות, ופשוט זה היה כזה high level שפשוט לא ידעתי איפה להתחיל עם זה. אז כמובן צריך להסביר לכתב גם במילים, שאולי גם מילים שהקוראים שלו יבינו, ולא רק מה שאנשים במקצוע או בתעשייה יבינו, וזה מאוד חשוב בפנייה הראשונית. כי בסוף אני הייתי הולך לחברה שגם אני אולי חשבתי שהחברה הזאת עושה משהו מאוד מעניין, מאוד מיוחד. בסוף אני צריך להסביר את זה לקוראים שלי, שבג'רוזלם פוסט אולי הגיל הממוצע הוא 70 פלוס, 75 פלוס. אז עדיף להתחיל כבר בשלב הזה שהכתב צריך להבין, והכתב צריך לדעת איך להעביר את זה לקוראים שלו. וחלק מהתהליך הזה של הפרסום או הסיקור, זה גם לשכנע את הכתב שהוא מסוגל להעביר את זה לקוראים שלו, וזה מתחיל בפנייה הראשונה. גם אם זאת טכנולוגיה מאוד מורכבת, אז צריך שזה יהיה כמה שאפשר פשוט, גם עבור הכתב וגם עבור הקוראים בסוף. טוב, עוד שאלה שנשאלה ככה מראש, זה איך בעצם להגיע, וליה, ואתה קצת התייחסת לזה, אבל איך באמת להצליח להגיע לקהל היעד שאתה מחפש? מה הדרכים שאתם מכירים כדי להצליח באמת להגיע לקהל היעד הנכון, ולא לעשות, כאילו, לפזר את המאמצים שהחברה משקיעה, אלא להתמקד? מעולה, אז אני אשמח להתייחס בעולם הדיגיטלי, השיווק הדיגיטלי, שמשם אני מגיע, פחות מה-PR, אני אשאיר את זה לאיתן, אבל התחלתי לדבר על אפיון קהל ואופטימיזציה, בסדר? אלו מילות המפתח בנושא הזה. כל בעל מוצר או בעל מותג או אתר צריך קודם שנייה להבין מי הקהל שאליו הוא מכוון, ויש ביטוי שנקרא יודה, your own data, זאת אומרת, לא להתבסס על מה מי שלדעתך הוא הקהל, אלא ממש בפועל שהדאטה הזה יהיה אצלכם, אצל בעלי האתר, אצל בעלי החנות. למה אני מתכוון? יש את הקלישאה הקלאסית שהם חיתולים, בסדר? מי שקונה חיתולים קונה גם שישיית בירות, כי בדרך כלל הגבר הולך לקנות את החיתולים ולא האימא, כמו שכולם חושבים. אז הקלישאה הזאת היא מאוד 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 נכונה. אנחנו רואים את זה בהרבה בסוגים שונים של קמפיינים, שהבעל מוצר, בעל חנות, חושב שהקהל שלו מסוים, אבל בפועל מי שמגיע, מבקר ואפילו רוכש בדיגיטל, זה צרכן שנראה אחרת. ופה מאוד חשוב לי להדגיש את הנושא של שימוש בטכנולוגיות. אז יש המון, זאת אומרת, המון פתרונות לדבר הזה, לאופטימיזציה, לאפיון קהלים. החברה, למשל, אני לא אגיד שמות של חברות, אבל אני אזרוק אפספוט וסיילספורס, בסדר? שהן חברות מובילות בתחום, שאפשר ממש להטמיע ולעשות מרקטינג אוטומיישן, שזה אומר לייצר פאנל מהרגע שלקוח דיגיטל נחשף לאיזושהי מודעה או תוכן ברשת, הגיע לאתר, מה הוא עשה באתר, איפה הוא ביקר באתר, האם בסוף הוא רכש או לא, כל הדברים האלה, כל ההתנהגויות האלה, עוזרים לנו לאפיין את הלקוח הזה, גם אם הוא קוקי ברשת החברתית או קוקי באינטרנט, ולאו דווקא צרכן פיזי בחנות. ואז כשיש לנו את הדאטה הזה בתוך הבית, הרבה יותר קל לנו
לטרגט את הקהל. כי מהקהל הזה אני יודע לבנות עוד קהלים, לצורך העניין דרך פייסבוק או דרך גוגל, יש פלטפורמות שנקראות DMPs, Data Management Platforms, שאפשר בעצם לצבוע קהלים, ואז להגיע לקהלים בונים, וכל הדבר הזה, זאת אומרת, אם מישהו שומע את זה ואומר, אני לא מבין מה ליאב מדבר, אז אני אומר, הכי כנות, למצוא איש מקצוע שיודע לעשות את זה, זה יהיה הפיצוח, כי אני מאוד מאוד מאמין בלתת לאנשי המקצוע לעשות את העבודה שלהם. אם אני לא מספיק מכיר איך עושים משהו, אז יש אלפי אנשים, במיוחד בתחום של המרקטינג אוטומיישן, יש גם סוכנויות, יש גם אנשים שאפשר לגייס, פרילנסרים, שיודעים את העבודה בצורה מעולה. מה שחשוב זה הדגשים. אז הדגש שיהיה דאטה מעורב בסיפור, בעצם להסתכל על הביצועים, על המדדים, האם הצלחנו להגיע לקהל יעד חדש, איך רואים את זה בסוף? רואים את זה בסוף במחירות, רואים את זה בסוף בטראפיק לאתר ובהצלחות של הקמפיינים. ברגע שלא עובד כל כך טוב הקמפיינים, צריך להתחיל לעשות חושבים, אבל הדגשים של אופטימיזציה דיגיטלית, דאטה, אלו הדגשים המרכזיים, ואם אתם לא מספיק יודעים לעשות את זה, להשתמש במישהו שכן יודע. אז אני אחזיר אותנו שוב פעם לעולם הישן. שזה באמת עניין של העבודה קשה להגיע לקהל ליד הנכון. צריך לבחור, להכיר את הכתבים הנכונים, בעיתונים הנכונים. זה לא אומר ש... גם אפשר לפנות לעיתונים המובילים בעולם או לערוצים הכי מובילים בעולם. אבל גם ליותר ערוצים יותר צנועים, לעיתונים יותר קטנים. וזה לא עניין שרק מייל אחד, וזהו. אני יודע מה זה לקבל מאות מיילים כל שבוע מחברות, ואי אפשר לכתוב על כולן, אי אפשר לפגוש את כולן. ולכן זה עניין של לשלוח מייל, ואז לשלוח פולו-אפ, ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, אני מבטיח, לא מבטיח, אבל הרבה פעמים תקבלו תשובה בסוף. זה פשוט כתבים עכשיו בעולם של העיתונות המסורתית, זו לא תקופה פשוטה, וכל מערכת רק מצטמצמת, אין דבר כזה מערכת שעכשיו נהיית יותר ויותר גדולה, ולכן יש פחות כתבים שנדרשים לכתוב בדיוק אותה כמות מילים כל יום כדי למלא את העמודים של העיתון. אז זה לא עניין של מייל אחד, אלא זה משהו שצריך להשקיע בזה, ולפתח את הקשרים האישיים עם הכתבים, ובסוף זה ישתלם. אולי לא היום, גם אולי לא בעוד כמה חודשים, אבל בסוף זה ישתלם. וכשהזמן הוא נכון, אז יהיה סיקור חיובי שיגיע לקהל יעד שאתם רוצים. אבל זה צריך להשקיע בזה, כי זה באמת השקעה כמו כל השקעה אחרת. אוקיי, עכשיו בוא נדבר תכלס. כמה כסף צריך לשים בזה? כמה זמן? מה המשאבים? האם יש דברים שאפשר לעשות במינימום משאבים? טוב, אני אתחיל שוב מהנקודת מבט שלי. עד שלא הכנסתי מישהו שמבין ב-PR, ממש, אם ניגע בעולם ה-PR שנייה בלבד, ושילמתי, ואני, זאת אומרת, משלם ריטיינר, דברים לא כל כך קרו. מלבד ההצלחות האורגניות של החברה, כמו למשל זרה, כמו למשל קמפיינים אחרים שאני יכול לספר, אבל ברמה של מאמרים ומאמרי דעה שאנחנו כיום מוציאים כחברה, למשל, אני כתבתי לא מזמן מאמר שהגיע למיליוני צפיות באתר אמריקאי, באנגלית, לקהל היעד שלנו, ZDNet, זה מגזין טכנולוגיה מאוד מוכר ומוביל, והוא הגיע דרך רעיון של משרד PR שאני עובד איתו. והרעיון אמר, חבר'ה, בוא נעשה משהו שימשוך תשומת לב, נשתמש בבינה מלאכותית שאתם עושים, בשביל להביא איזושהי בשורה. וממש כתבנו מאמר שמתבסס על דאטה של הפלטפורמה שלנו, מה קריסטיאנו רונלדו צריך לעשות אם הוא היה ממיר את מקצועו מכדורגלן.
בסדר? והתשובה היא למכור ארנקים לנשים בהודו, כי העוקבים שלו הם מאוד רלוונטיים לקנות ארנקים בהודו, בסדר? ארנקי אישה, פרס, מה שנקרא. וכתבנו על זה מאמר ותמכנו עם דאטה של יומנס וניתוחים מהמערכת שלנו, אותנטיים, ופשוט החברת PR הפיצה את זה לחבר'ה שבנטוורק שלה, וזה באמת הגיע למגזין טכנולוגיה מוביל והביא המון טראקשן. ויש לי, זאת אומרת, הרבה סיפורים כאלה. אני מכיר באופן אישי חבר, פאונדר של חברה שלפני כמה שנים, ממאמר אחד שכתבו בפורבס, סגר סיבוב גיוס של כמעט 30 מיליון דולר. יחד עם זאת, אני מכיר הרבה מאמרי PR שכמו שאמרתי בהתחלה, לא עולים מעל הרעש ולא עושים את העבודה. אז השילוב של גם להביא את הבידול, גם למקד לקהל היעד, וגם להוציא משאבים כמו שצריך, בעצם בצורה אופטימלית, הוא שילוב קדוש בעיניי, וזה בדיוק העבודה שצריך לעשות. עכשיו, כמה זה עולה? איתן יכול אולי להסביר, אבל זה יקר. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא חינמי, והסיבה לכך היא בדיוק כמו שתיארנו. יש הרבה מערכות יחסים, יש הרבה קשרים, ויש הרבה רעיונות שהצוות מביא. זאת אומרת, שאני עובד היום עם צוות, זה לא בן אדם אחד, זה 7-8 אנשים שיושבים, מסתכלים על החברה, וביחד עם המנכ״ל ועם הפאונדרים צריכים כל הזמן לעשות brainstorm, מה עכשיו יכול לעניין, בהתאם למה שקורה בשוק, בהתאם למה שהחברה עושה. אז יש פה עבודה, ואני חושב ששווה לגמרי להשקיע את העבודה הזאת, תלוי בגודל, בטיימליין של הסטארט-אפ. זאת אומרת, אני הכנסתי PR אחרי 2.5 שנים, אחרי סיבוב סיד שעשינו. זה ברמת טיימליין. כן, אני... המטרה שלי זה בעצם להדגיש ש... ברור, מי שמשלם לחברת יחץ, בסוף יהיו תוצאות. מה שאני אומר, זה לא בהכרח לחכות עד הרגע הזה שבו אפשר, שזה משתלם. אפשר לבנות קשרים גם לפני זה ומומלץ, וזאת בעצם הנקודה העיקרית שלי. לפתח קשרים, גם עם חברת יחץ, גם בלי חברת יחץ, בסוף זה ישתלם. אבל שוב, מה שמשקיעים, כמובן, בסוף מרוויחים מזה. אבל זה גם קשרים אישיים, גם עם חברת יחץ, זה מאוד מאוד חשוב. אילה שאלה אותנו שאלה בצ'אט, לגבי המגזר הציבורי. אילה, את רוצה לחדד את השאלה? כן, מכירה של פתרונות לגופים מוניציפליים, לרשויות, לגופי ממשלה, שונה ממכירה של מוצר צריכה ויראלי. טיפים לגבי העניין הזה. טוב, אז תודה אילה, אני אתן את השני סנט שלי. אני מחלק את זה ברשותך ל-B2C, Business to Consumer, ו-B2B, Business to Business. ובעולמות ה-Business to Business, האסטרטגיה היא טיפה שונה, אבל המימוש הוא יחסית דומה, כי בסופו של דבר יש בן אדם. עכשיו, אם ניקח את השנייה לעולם שלי, התפקיד של הבן אדם הוא CMO, Chief Marketing בחברה מסוימת. בעולם המוניציפלי זה יכול להיות מנהלת שיווק בעירייה או סמנכלית שיווק או יודעת, נושאת משרה כזו או אחרת בארגון. ואז שוב, תהליך מתחיל של איפה הדמות הזאת מבלה, איפה הדמות הזאת חיה, מה היא קוראת, איזה מאמרים, באילו קבוצות ברשת החברתית אפשר להגיע לדמות הזאת. וכשאנחנו עושים עבור לקוחותינו נגיד אסטרטגיות של ביזנס טו ביזנס, אז זה גם מעורב בתוך, זאת אומרת, אנחנו, המהות שלנו היא משפיעני רשת, כי באמת באמונה שלנו הם הדרך פרסום החדשה והרלוונטית ביותר. אבל גם to business ולא רק לצרכני קצה, לצורך העניין, אם אני עכשיו עושה קמפיין למותג גבינות מוביל, שמתרגט שפים של מסעדות, כדי שהמסעדה, כדי שמסעדות יקנו את המותג גבינות הזה. אז את השפים האלה אפשר גם למצוא ברשת החברתית,
אפשר לתת להם את המוצר כדי שיתנו עליו ביקורת ויעלו אותה לרשת, ובסוף מאמר של, או תמונות באינסטגרם או וידאו של שף מוביל, מחלחל ונכנס לתודעה, וגם ניתן אחרי זה לעבוד איתו בפלטפורמות נוספות, כדי להגיע לעוד שפים. אז אותו דבר, אם אנחנו מנסים להגיע לקהל של עירייה, אז אנשי השיווק של העירייה כנראה חברים בקבוצות שיווק של קהילת שיווק בישראל, כנראה שבקהילה הזאת אפשר להגיע אליה דרך פייסבוק, דרך טוויטר, דרך אינסטגרם, וגם שכנראה שבה יש אנשי מפתח. אז העבודה שלנו ב-Humans היא באמת למצוא את האנשי מפתח האמיתיים, המשפיעים, שיתנו את הערך המוסף הזה. כי בסוף, התשובה הפשוטה היא, תרים טלפון, זה קשרים, תעשה את הפגישה ואת יודעת, תסגור את זה על כוס קפה. אבל בעולם של השיווק, ואם רוצים שזה יהיה משהו שהוא קונסיסטנטי ומחזיק, אנחנו רוצים להגיע שזה יהיה רעיון שלהם, של הלקוח, שהלקוח ייחשף למוצר ויגיד, וואלה, אני רוצה להכניס את זה עכשיו לארגון שלי. אז השיטה שאנחנו עושים זה באמת לאפיין את הקהל, איפה הוא נמצא, להגיע אליו עם תוכן אותנטי, דרך אנשי מפתח. אז אני, אם נדבר שוב על, כן, כן. אם אנחנו מדברים על, אני לא יודע אם זאת הייתה השאלה, אבל אם נדבר על סיקור שיכול בהמשך לעודד רכישה על ידי רשות מקומית או ארגון אחר, אני בעבודה שלי בג'רוזלם פוסט, ויש כמה לא מעט עיתונים אחרים, שמעדיפים לכתוב על B2C ולא B2B, בגלל שבסוף, רוב הקוראים שקוראים את העיתון בסוף הם ה-consumer, הם ה-customer ופחות ה-business. אבל אם ניקח את הדוגמה של Safer Place למשל, אז כמובן, גם אם הקהל היעד זה בסוף הרשות המקומית, אם זה משביע בסוף על ה-customer או ל-consumer, בסוף זה פשוט צריך לתקוף את זה בדרך אחרת. וגם אם זה טכנולוגיה B2B, כל עוד שיש C בסוף שלה, כאילו יש את ה-B2B2C, אז כל עוד שמדגישים את ה-C, אז יכול בהחלט לעניין את הכתבים שמדגישים את הטכנולוגיות B2C, ולכן לעודד סיכור, ובסוף בטוח שרשויות ישימו לב לזה. תודה רבה. אנחנו ככה ממש נסיים את דעתי, ואני רוצה ממש להודות לליה ואיתן על הזמן שלכם ועל הניסיון שהבאתם, ואני חושבת שנתתם פה טיפים ממש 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 טובים, וכל מי שהיה איתנו היה תענוג, אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר, בלינקדין, ליצור איתנו קשר בפרטי וגם בתל אביב גלובל, אז ממש ממש שמחנו. והמון המון תודה שוב לכולם. תוכנית עיר עולם, עיריית תל אביב, תוכנית השלטים, אהבה להיות בתוכנית שלכם. הלוואי שתזמינו אותי יותר. וכמובן מי שרוצה להתייחץ, מוזמן. תודה רבה. תודה לכולם, ערב טוב. ביי.